ובכן, אחרי סיפור כזה, אחרי סיפור כזה, מה אני יכול להציב לכם, ילדים חמודים, שום נדר עליו בכל ידי עם ישראל? אבל אני רק רוצה להציב לכם סיפור אחד מהסבא שלנו, מהבח. וזה הסיפור. אתם יודעים שהבח הקדוש, הסבא שלי, שאני שום נדר על הבטח של עוד מאות אלפים ילדי ישראל, היו לו תלמידים, תלמידים גדולים ונשכבים, מקובלים אלוקיים. אחד התלמידים הגדולים שלו היה אדם עשיר מאוד. פעם נכנס יהודי לפני הבח, לפני הבית חדש, נקרא בח על שם הספר שלו, בית חדש, ואמר לו, רבי הקדוש, ממש אין לי פרנסה, יש לי משהו מיוחד שאני עושה, ושום אדם לא צריך את הדבר הזה, רק אדם עציר, נובלמן אחד בקרקו, אבל אין לי דרך לדבר איתו. רק התלמיד שלכם, הגדול, יש לו קשרים עם כל עמות העולם, הוא יכול להמליץ עליי. אז תנו לי מכתב, ואני אבקש ממנו שדבר עם האדם העציר, שייתן לי עבודה. כמובן, הסבא שלנו, הבח, קודש קדושים, גדול ונזכב, הוא נתן לו מכתב תקף. הוא בא לביתו של האדם העשיר, הוא מסר לו את המכתב של הסבא שלנו, והוא אומר לו, שמע, מחר בבוקר אני נוסע ללייפציג. אז בזמנו היה לייפציג כמו וול סטריט, עכשיו בניו יורק. כל הסוחרים הגדולים היו בלייפציג. אין לי זמן. אני חוזר בעוד שלושה חודשים, ואני אדבר עם האציל הזה שייתן לך עבודה. וידי מתחיל לדחות, לבכות ואומר לו, בעוד שלושה חודשים אני מת מרעב. יש לי ילדים ואשתי, אין לנו שלום בית, אין לנו מה לאכול, תרחם עליי. זה לקח לך כמה דקות. מה? אין לי זמן. אחרי שלושה חודשים הוא חזר, ואיכשהו הוא השיג עבודה בשביל היהודי הזה. אחרי שבועה, שנחיה לעולם, אנחנו, אני ואתם, היהודי השיר הזה, נבח, היה חולה מאוד. והבח הקדוש בא לבקר אותו ואומר לו, תעשי לי טובה, תשבע לי, אם אתה מת חס ושלום, ביום שישי הראשון אחרי קידוש, אני רוצה שתבוא אליי להגיד לי מה שקרה לך שם. כנראה הבח היה לו כוח כזה, וגם הידי השיר היה במדרגה הקדושה הזו שהוא יכול להבטיח. ולכן, אין בעיה, נתן לידו, אני נשבע לך שאני חוזר להגיד לך, אתה מורי ורבי, אתה יכול לגזור עליי שאני אבוא. ובטח נשום נדל, אם אתם סוגרים את עיניכם, אתם רואים את הסבא הקדוש הבח, יום שישי בלילה. בגן עדן עליון, אחרי קידוש, איזה קידושה נורא, איזה עונג שבת. הוא עוצם את עיניו כמה דקות, וכך הוא מספר, כן, הוא היה כאן. כך הוא סיפר. הוא עמד לפני בית דין הגדול בשמיים, ואמרו לו, שמע, אתה צדיק אמור, לא עשית שום עבירות, מגיע לך גן עדן. אני כמעט בגן עדן, פתאום בא מלאך שחור, ירד לנגדי ואומר לי, אני לוקח אותך לבית דין הגדול בשמיים. חזרנו לבית דין הגדול, הם שואלים את המלאך, מה אתה טוען? הוא אומר ככה, אני לא טוען שמגיע לו גהנום בגלל שהוא לא עושה שום דבר, אבל גן עדן לא מגיע לו. אם ידיע אומר לך שהוא מת מרעב, ואתה אמר לו, בעוד שלושה חודשים, גהנום לא מגיע לו, אבל גן עדן, אדם כזה לא
לא שייך לגן עדן. ובך אומר, הוא בא לפני, הוא בכה את דמעות שלי, שמה אני עושה עכשיו? אני לא בגן עדן, אני לא בגהנם, אני לא בשום מקום, רבי הקדוש, מה אני יכול לעשות עכשיו? זה סבא שלנו, הבך, שיהיה שליט בשמיים ובארץ, כך אומר לו, בכל יום אני אלמד קצת לתיקון נשמתך, ובכל פעם כשאני למד, התורה שלי תקרב אותך קצת לגן עדן, אבל דבר אחד אני אעשה בשבילך, בצוואה שלי אני אמסור לילדים, לנכדים ולנכדי הנכדים עד שיבוא משיח, שיספרו את הסיפור הזה לפני עם ישראל. ובכל פעם שיהודי רוצה לחכות לעשות טובה למישהו וזוכה את הסיפור, זה יהיה מלץ יושב בשבילך, ואפשר לשום לנדלה, אפשר כרגע שאני מספר את הסיפור, אפשר באמת הגיע הזמן, מכניסים אותו כרגע לגן עדן, אז נלווה אותו. סובן בבני ברק הוא מספר מיציאת מצרים כל אותו הלילה, רבי עקיבא ורבי טרפון ראו גבלת את אורך הגלות, את הלילה הארוכה, הלילה הכי ארוכה, וראו שאין יצא אחרת רק לספר סיפורים. וכן ילדים חמודים בכל עם ישראל, הלא אנחנו כולנו ילדים, דבר על פני ישראל, אנחנו אתם קרויים בנים, אני מאחל לכם שנזכה שכמו הגיע הזמן, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם הגיע זמן קריאת שמע של שחרית, שנזכה שנזכה ויעלה את ערב יהיות, שבת שלום וחג שמח, חודש טוב וימים טובים, נשום לנדלה כל ילדי עם ישראל.